רוצים לדבר עם חבר הכנסת סעד סלח. שלום לך, אדוני. בוקר טוב. שלום לך, בוקר טוב. לא הצבעת בעד חוק הלאום. איך אני יכול להצביע בעד חוק הזה? זה פשוט חוק גזעני ביותר, שמשסע את החברה בישראל, ומפריד יותר את האוכלוסיות. החוק הזה, ואני רק שתבין, באתי במיוחד מהבית חולים, כי המצפון שלי לא אפשר לי להיות בבית חולים, והחוק הזה הגזעני עולה לכנסת, למליאה. באתי לכאן ואמרתי דברים קשים ביותר במליאה, למרות המחלה שלי שהייתה. אתה דרוזי, נכון? עדה שתורמת למדינת ישראל. אני אומר, אתה דרוזי, חבר בעדה או חלק מעדה שתורמת דם, פשוטו כמשמעו, למדינה הזו כדי להגן עליה. זה מעליב, זה מעצבן, זה מרגיז, איפה זה נוגע בך, החוק הזה? תקשיב, עטילה, אני אתמול סרקתי את התעודת זהות שלי ושלחתי אותה לשר הפנים ורשמתי שם במקום אזרחות ישראלית, אזרח סוג ב'. העברתי לו את זה מאתמול. אני שירתי את המדינה 12 שנים בזרועות הביטחון. שני החיילים שלי בצבא, שני הבנים שלי בצבא, 452 חללים במערכות ישראל יש אצל העדה הדרוזית, אלפי נכים. אתמול אמרתי להם במליאת הכנסת לביבי נתניהו ולשרה ולשרי הממשלה, איך אתם יכולים להסתכל בעיניים של הדרוזים, של המשפחות השכולות? אתם הולכים, זו פגיעה ישירה בעדה הדרוזית. אז אני שואל אותך ככה, חבר הכנסת סעד, איך מרגיש הבן שלך החייל הבוקר הזה? התקשר אליי לפני ההצבעה, בדיוק בעשר דקות, ההצבעה הייתה בשתיים וחצי. הוא שואל אותי, אבא, הצבעת כבר? אמרת לו, עוד לא, ההצבעות ממש בדרך. הוא אומר לי, תעשו את המקסימום. שתי קולות הפרידו בין אישור החוק ואי אישורו. ואני התחננתי בפני דכתר ובפני אמיר אוחנה. התחננתי. אמרתי להם, חברים, הבן שלי התקשר עכשיו, הוא חייל בצבא. איזה תשובה אני אתן לו? הוא בדיוק נמצא עכשיו עם יוסי במערב. אותו חייל יהודי. תאמינו לי, שניהם ביחד היו. היהודים והדרוזים יש ברית חיים רצינית ביותר. לא ביבי נתניהו, ולא אמיר אוחנה, ולא אבי דיכטר יכולים להרוס את זה. הדרוזים בישראל הם חלק בלתי נפרד מהמדינה הזו. והפגיעה הזאת שבחוק הלאום אתמול, פגיעה ישירה בעדה הדרוזית. ואני אומר לכם, זה תנאי בל יעבור לכל ממשלה שתהיה. החוק הלאום הזה חייבים לשנות אותו, להחליף אותו, ממש בהתחלת כהונת הממשלה החדשה שתקום. זה תנאי לכל מפלגה שאני אהיה בה. אוקיי. לכל ממשלה שאני אהיה בה. חבר הכנסת סעד סלח, אני מאוד מודה לך, אדוני, ששיתפת אותנו בדברים הנרגשים האלה שלך. תודה שדיברת איתנו.